האחרון רכש אליעזר פישמן אג"ח של טאוש בבעלות אילן בן דור במיליוני שקלים. פישמן אומר, אני מאמין באילן בן דור. פרויקט מיוחד, פרופסור אמיר ברנע, ראש הוועדה להסרת חסמים בנדל"ן. ציטוט, בנדל"ן אין פתרונות בסגנון הסופר טנקר. עסקי מציע ארבעה פתרונות אפשריים למצוקת הדיור בישראל. החליט להתמודד במכרז על ערוץ החדשות בטלוויזיה בישראל. כך הוא דווח לנו יהודה שרוני בעסקים של מעבר. עכשיו, מימון של ידיעות אחרונות, מה עושים? חמישה בכירים, חמש דעות, מי אשם במצוקת הנדל"ן, ומה צריך לעשות כדי לפתור אותה? המדברים הם שמואל סלבין, לשעבר מנכ"ל האוצר, חיים כצמן, פרופסור אביה ספיבק, ניר ברקת וירון ביבי. תחת לחץ המחאה, ועדת הכלכלה אישרה את הסופר-טנקר. קניתם מכונית חסכונית, תבטיחו לכם 20 קילומטר הליטר. בדיקת ידיעות אחרונות בודקת מה באמת צורכת מכונית המיני שלכם, האם כמו בפרסומות, ברור שלא. הפקירו אותנו, עובדי הגרקסקו הפגיעו נגד הכוונה לפטר 250 מהם. המדינה בורחת מאחריות. אנחנו נשען בבנייני החברה עד שימצא פתרון, כך בממון של ידיעות אחרונות. במרקר, עיתון הכלכלה, הפתרון של נתניהו למחאה, 5,000 דירות, בעיקר לחרדים. מחאת הנדל"ן גוברת, הממשלה מתקשה לגבש מענה. נתניהו ואטיאס מקדמים מכירת דירות מסובסדות, האוצר מתנגד. הסכמה מתגבשת במשרד האוצר והשיכון, מכרזים ייעודיים להשכרה. מארגני המחאה מקבלי החלטות מריצים ספינים. דיווח של מנהל רולוזוב וצבי זרחיה בעיתון דה מרקר. 5:52 דקות, הגענו על כותרות הספורט. ספורט מעריב, גומא הגייר, פותח פה על אדלר ולוין, הרוכשים החדשים של ביצר ירושלים. ציטוט, אנשים שעולים לאזרחי על הדשא ומתחילים לרוץ אחרי השחקנים הם לא רציניים. אפילו אני לא הגעתי לרמה כזו של שטויות, זו ציטוט. כן, גומא הגייר עדיין רוצה להיות הבעלים של ביתר ירושלים. יש לו הסברים מצוינים, מדוע הרוכשים החדשים בארצות הברית אינם צריכים להיות הבעלים. דיווח של יניב טוכמן. עוד כותרות בגמר הספורט, זמן מהצהובים, מכבי חיפה הערב בבוסניה במוקדמות האלופות, ולשלב המאמין חושש בעיקר מהשעיות. נפרד מיהודים, בית המשפט הורה לרפי אגיב לשלם כ10 מיליון שקלים חוב מימיו והפועל תל אביב. ומה קורה בהפועל חולון בכדורסל? פיני גרשון, דן שמיר והמנכ״ל מוטי דניאל. יש גם אולם מפואר בדרך. לחולון יש חזון, כותב יצחק וייסמן. אלה הכותרות במעריב ספורט. מעריב וידיעות אחרונות, לוזון ואוהלים, יושב-ראש ההתאחדות, החברה ביקור הזדמנות במעל המחאה נגד מחירי הדיור, יש לו תוכנית לפתרון הבעיה. הכל נשאר במשפחה, הבנים של בעלי השליטה במכבי תל אביב מתקדמים לעמדות מפתח, שי ריקנטי, ומונה לסגן היושב-ראש, ודני פדרמן, ישמש מנכ"ל לצידו של מייטריקס. שבמזרחי הוותיק אומר, טוב שנכנסים כוחות מעניינים. כך...